סגנית ראש עיריית ירושלים משה נוביקוב. עירה יקרה, בבקשה, מאחלת לך המון המון הצלחה ואתגרים חדשים. עכשיו אני מתכבדת להזמין עוד זמר ויוצר שעלה ארצה מאוקראינה ישר לחוות הנוער הציוני בירושלים, מישה קירקלן. השיר הבא אני כתבתי לאייל גולן, שאתם בטח כולם מכירים, קוראים לו מצטער. תצטרפו אליי. שבא אלייך וכואב את חיוכך, אולי הפעם סתם נשבע לך את משחקת עם עצמך. קלטו הכי הרבה עולים חדשים ועוקבים. כמחצית מהעולים נקלטו ביישובי הצפון והדרום, מערים אשדוד וחיפה. קלטו הכי הרבה עולים חדשים, והוקרת לימוד 2010 בקטגוריית אומנות פלסטית מוענקת הערב הזה לפסנתרנית ולציירת מחוננת ומוכשרת. היא עלתה אלינו לכאן לארץ מאודסה בסך הכל לפני 11 שנים. היא מתגוררת בחיפה. הציורים שלה הם חלק מהנוף הישראלי. טטיאנה בלקוינקה. קוראים לי טטיאנה בלקוננקה, נולדתי באוקראינה בעיר מאוד יפה, אודסה. בנות איטלקים וצרפתים, בגלל זה אני מאוד דומה לפריז, ומאוד מאוד יפה. יש לי שתי אהבות בחיים שלי, זה לצייר, ואני מאוד אוהבת לנגן על הפסנתר. ומה שהספקתי לעשות באוקראינה זה למדתי איך ללמד ציור, איך לצייר יפה, והייתי מעצבת בית ספר יהודי דתי, אור שמח. ובשנת 99 עליתי לארץ. למה עליתי? אני יהודיה. ובן שלי יהודי. אז באנו הביתה. בזמן שציירתי טבע באוקראינה, הכל שם בגדול, אפילו שמיים רחוקים, וכאן הכל יותר קרוב. אפילו עננים אפשר לנגוע ולקחת בידיים. מה שאני אוהבת בארץ, שנותנים לבן אדם, לאינדיבידואלי שלו, לזרום. זה יכול לצאת מהנשמה שלו. בזמן הראשון שעליתי לארץ, הייתי בתוך התוכנית בית ראשון. שם באמת קיבלתי מקליטת עלייה במה ראשונה לאמנות שלי. עשו לי שתי תערוכות פרטיות. ומשם התחלתי לעבוד כאמנית. ובדיוק ישר אחרי זה קיבלתי הזמנה להשתתף בפרויקט ענק, לצייר על הקירות בפארק שעשועים בגרנד קניון, לונה גרנד. אחד מחלומות שלי להקים כאן אקדמיה לציור. יש הרבה ישראלים, הרבה תלמידים שיש להם הרבה כישרון. זה פשוט חסר ידע. עם ידע שלנו וכישרון שלו, הוא יכול להיות צייר הרבה יותר טוב. הענקת הוקרת לימוד נובל בתחום האומנות הפלסטית. אני מתכבדת להזמין את מנהל אזור ישראל בסוכנות היהודית, מר יהודה שר. יאללה יהודה. טטיאנה היקרה, יש לי הכבוד והעונג להעניק לך את נובל לימוד, את הפרס. תודה רבה.
לנה, 20 שנה וזו רק ההתחלה. כן, ודאי. לנה, את יודעת מה קורה, שימי לב, כשהטמפרמנט הרוסי פוגש את השמש הישראלית. או, קשה לדמיין. כאן במרכז מוריה, מה קורה? בשלוש מילים, להקת לוס קפארוס.